בבית ספר פה גברים, חולות על ערבים. התנהגתי לא יפה, נקשרתי, במורשת אין לנו בנים. יש רק מגבים, לאל תרחם עלינו. נכנסתי עוד הפעם בתמרור, יש לי קצת פיגור, יש לי חתיכת שפשפת, חובה עוד אירוע השמנה, מתלבשת אוי כך סגרתי מגרשה, מגב נסחב תרימו את הרגליים, יש לכם חשדים תרימו את הידיים. נראות כמו חיות שואפות לכישלונות, יש הלילה ניקיונות של הסמכות. אני שמיניסטית דוחק את הגבר, כל השכבה, כיתה קטנה. אני גויה, משתטחת על גבר, חונה על מדרכה. איפה פקח? להשפיע נולדות. כולנו מבשלות, נראות כמו פרות, מרימה את הסמלה. זה לא מוגדר, אחותי דפק, אחותי דפק.